הרומנה של החברה, בעוד שנה, שנתיים, לא, לא עכשיו. עוד שכבן אדם פרטי ואין לשלושה בנים בריאים, אני מאוד שמחה, כמו את כל השירית שאתה לא עכשיו בפרטי, נפיקן, ואני אחת מהתוכניות האוהבות והמחות. אני רוצה לייצא כאן נקודת מבט של התעשייה שאני עובדת בה, אני עובדת בקומבר. קומבר זה חברה בינלאומית, שמספקת שירותים לתעשיית הטלקום. שירותים זה...